מי בא? מי בא לאירוע? שלומית באה. שלומית פה? אתמול נערך טקס פרסי האופנה של מגזין את, בערב שכולו שיק. ערב טוב, ערב של אופנה, יופי וסטייל. האורחים המכובדים התלבשו בהידור ובאו לכבד את האירוע. פגשנו את גיל ריבה, הדוגמנית אניה מרטירוסוב, שני חזן, ארבל קינן ואניה בוקשטיין, שבשבוע שעבר הייתה מועמדת לפרס אופיר, והערב מועמדת לפרס אייקון האופנה. וזו באמת מילה גדולה, אייקון, אני רוצה לקוות שאני ראויה לה. עוד הגיעו לעשות מינגלינג אופנתי, ג'קי אזולאי ואחותה שמחה, האיט גרל דניאלה אלתר, ציפה ורימה רומנו והמעצב עידן לרוס, שמועמדים לפרס המעצבים המבטיחים של השנה, וגם דורית ברור, אפרת גוש וברק שמיר. אני לחוץ כי אני מועמד דוגמן השנה. זה כבוד בשבילי, ואתה יודע, אני מקווה לטוב. נועה, מפרגנת? כן, אבל בסה שהיא לא באה, יש לה הופעות, זה לא נורא, שטויות. גם נועם פרוסט, שני זיגרון ושלומית מלכה הגיעו ונצפו מתוחות קצת יותר מהרגיל. שלושתן מועמדות בקטגוריה דוגמנית השנה. זה משמח גם אותי ומשמח אותי להיות מועמדת לצד בנות כאלה מהממות ומוצלחות. וזה בכלל לא משנה מתסכים. כמה רגעים לפני שהטקס התחיל, שני זיגרון הצלה את ההזדמנות כדי לספר לנו על יום צילום שבילתה בו אם לא אחר מאשר ג'סטין טימברלייק. היה מיוחד, היה מיוחד. צילמנו ביחד לחברה שהוא הוציא בקולקציה, חברה אמריקאית, וויליאם רס. הוא מקסים. האודישן היה כיפי כי זה הבנתי שהוא בחן וזה מרגש. ולא הכי הכרתי את השירים שלו, אז היה קצת מביך, אבל הוא הורס, אין דברים כאלה. ישר בא אליי, היית בהופעה בישראל? היית בהופעה בישראל, נכון? אמרתי לו, כן, אני רוצה עוד הופעה. אז עכשיו זה צריך לבוא קבוע, אנחנו נהיינו חברים, אין מה לעשות. את הטקס הנחו מאיה דגן ודפנה לוסטיג, אושיות אופנה בזכות עצמן. קמות הרי ביחד כל בוקר, אז כאילו הטבעי הוא להיות גם ביחד כל ערב. השתיים אמנם התכוננו לקראת הערב, אבל אולי לא מספיק. כאילו, אמרתי למה, יש לי את החשש שאנחנו כאילו נזרוק את הבדיחות פיפי שלנו, אין מה לומר, לקהל, ויהיה שקט מביך, ואני צריך להגיד להם, בואו, חברים, תרימו לנו, אנחנו עבדנו על זה 3 שעות. אם יהיה שקט מביך, דפנה מתפשטת, וכולם... אז יהיה שקט עוד יותר מביך. לא, התפוצצו מצחוק. בקטע כאילו טוב. זה מצחיק. בקטע מפגר. בקטע מפגר. אז דפנה לא הייתה צריכה להתפשט בסוף. השתיים לגמרי צלחו את הערב. והסופה בפרס הסטייל אייקון לשנת 2016 היא... גם גדלו! אני לא כאן, גדלו פה, אישה. והסופה, והיא... שומעים מנה! מדהים, וואי, איזה כיף. הבן זוג של נועה? קירל וביטל. קירל וביטל. קהל של שתי מילים. קירל. קירל.